Here we go. אוקיי, חבר'ה, ברוכים הבאים לעוד מיטאפ של JavaScript Israel. פעם אני רוצה לעשות קצת שינוי. אני אעשה את כל החימומים וכל המשחקים וכל הדברים האלה בסוף. אז נתחיל בתודות, אוקיי? אז קודם תודה פה לקמפוס. כן, בוא נשמע. יש פה נציג מהקמפוס, הוא סופר מכפיים. My Heritage, שנתנו לנו ספונסר שיפ ובזכותם נוכל לראות גם את הוידאו אחרי זה, למי שלא הספיק להגיע, אז כל הכבוד להם. תכף יעלו, ידברו. ולמרצים שלנו, אורי שקד וגיל פינק ויותם ברון ומיכאל סוודר, סוורדלין. אוקיי. אז JavaScript Israel, פה היה בן אדם והוא נחתך בגלל הדבר הזה, אבל הוא, זה שמוליק, הקיבוציק שלנו. והמטרה שלנו בגדול זה to share JavaScript knowledge in a fun way, אוקיי? זו המטרה של הקבוצה הזאת, שיהיה לנו קהילה יותר טובה ויש לנו אנשים יותר כיפים לעבוד איתם ויותר חכמים מאיתנו שנוכל ללמוד בהם. אנחנו מתכננים לכם ככה בשיתוף עם כל מיני אנשים טובים, hint hint, אורי שקט. אנחנו נעשה ng-conf extended, ואנחנו נעשה עוד ng-conf Israel לכל המפתחי אנגולר, או מי שמתעניין באנגולר. בהמשך, אז תשמעו על זה בהמשך בהודעות קבוצה. אחלה. מילה אחת לגבי הקבוצה הזאת, ככה, ובקשה. זה הרבה הרבה עבודה לעשות, לארגן את המיטאפים, והמטרה שלנו, אנחנו מאוד נהנים מזה. אני וגם אלון, שאנחנו הצוות ככה שמארגן את זה. אבל זה מאוד מאוד קשה, ובשביל זה אנחנו צריכים ספונסרים. אז יש לנו את MyHeritage, הם גולד ספונסור באירוע הזה, והם עוזרים לנו עכשיו עם כל המסביב, עם כל העלויות, אבל כולנו עובדים פה בחברות, ואם בא לכם לראות עוד מיטאפים שיהיו לעתים יותר תכופות, אז בבקשה, זה איזשהו לינק כזה, JSL ספונסור, כמה מקורי, או למייל שלי, אני שי רזניק, נעים מאוד, ותעזרו לנו. אם יש לכם, אתם עומדים בחברה שרוצה לתת ספונסר שיפ או רוצה לארח, כדומה, אז here's the link. אוקיי, עכשיו משהו חדש שאני רוצה לעשות, ולהתחיל כמסורת חדשה בתחילת כל מיטאפ, זה לציין כמה אנשים מהקהילה שיש לנו הרי קבוצת פייסבוק, שעוזרים לאנשים אחרים וככה פעילים מאוד. אני רוצה לציין כמה שמות. הראשון זה בנימין גרינבאום, הנה הוא, אוקיי, ממש ממש פעיל, תודה רבה על כל העזרה. אדיר אמסלם, הוא פה במקרה? לא, נכון? אוקיי. ותום אלון, שעכשיו בבנקוק, אבל בוא נמחא לו כפיים, שראה את זה בווידאו. תקל, כולם אוהבים אותך תום. אוקיי, אז thanks guys, תודה רבה על כל העזרה שלכם, ותמשיכו ככה. זה הקבוצה שלנו, זה נחתך, אבל זה JS ישראל. אוקיי, שוב, אם אתם רוצים לעשות סאבמיט ללקצ'ר, אתם תוכלו לראות ככה. אוקיי, מעולה. אז זה הלינק, jsil.apply. ביטלי כמובן. שלום לכולם. שאלה לפני שאני מתחיל, מי מכיר את MyHeritage? יפה, מכובד. טוב, אז למי שלא מכיר את MyHeritage, אז אני אספר קצת. זה אני, בסדר. זה אתה, אוקיי. MyHeritage זה בעצם אתר שמאפשר לאנשים גם לשתף וגם לגלות את המשפחה שלהם. אני לא יודע, מי שכבר יצא לו להיכנס, יש לנו בעצם עץ משפחתי שאפשר להרחיב אותו, ויש לנו, אני אתן קצת מספרים, זה אפשר לראות, זה האתר שלנו. יש לנו אפליקציית מובייל חדשה שנקראת וויבי, אפשר לחפש אותה באפסטור. נתן קצת מספרים, כמו שאמרתי. למיירטג' יש היום 6 מיליארד רשומות היסטוריות, מיליארד וחצי פרופילים בעצים שלנו, 80 מיליון משתמשים, וכל יום נוספים לנו עוד מיליון פרופילים. אני אספר לכם קצת על הטכנולוגיות שאנחנו משתמשים. קליינט סייד, אז כמובן HTML, CSS עם SAS, JavaScript, Bootstrap, AngularJS כבר קרוב לשנתיים, ממש מהימים הראשונים. כל העץ שבעצם ראיתם מקודם, הכל זה SVG, אנחנו כותבים, משתמשים בדוג'ו עדיין, אבל משתמשים בעצם, הכל זה SVG, גם האפליקציית מובייל שלנו עוטפת אותו אתר ווב שאנחנו מפתחים. 3JS זה משהו שנכנסנו לאחרונה, תלת ממד, בעצם מציגים את הפרופילים באופן הרבה יותר מושך.
עושים יוניט טסטים עם קארמה, ג'אזמין, פאנטום ג'י-אס, ומשתמשים כמובן בגלפ, מי שמכיר, השתמשנו בגאנט, מהר מאוד עברנו גם לגלפ. קצת על הסרבר סייד. אז כרגע אנחנו משתמשים ב-PHP 5.5, עברנו ל-5.5 מה שאנחנו בתהליך של זה, עם ה-SQL, אבל כמובן שכמות עצומה כזאת של דאטה לא מספיקה, לא ל-PHP ולא ל-MySQL, אז אנחנו עוברים גם לג'אווה, משתמשים בקסנדרה והדופ, וסולר כמובן שהוא הבסיס של המנוע החיפוש שלנו, שהוא מחזיק את אותם 6 מיליארד רשומות היסטוריות. כמובן, זה לא מכסה את כל הטכנולוגיות שאנחנו משתמשים בהן, יש עבודה מאוד מאוד מעניינת, האתר מתפתח בקצב אדיר, החברה קיימת 11 שנה, והיום יש בה 180 עובדים, ואנחנו מחפשים עוד אנשים שיצטרפו לצוות. גם סרבר סייד, גם קליינט סייד, גם פול סטאק, מי שאוהב מכל הכיוונים. אז המשרדים שלנו נמצאים, גם יש לנו משרד בתל אביב, בדובנוב וגם באור יהודה. וזהו, אם מעניין אתכם, אנחנו נהיה פה בצד, במהלך הפרזנטציה. אתם יכולים להיכנס לאתר careers.myheritage.com, וזהו, תיגשו אלינו, תהנו מההרצאה. רבה. אני רוצה להתחיל עם איזושהי אמירה. אני לפעמים מרגיש כמפתח פרונט-אנד שעדיין לא יצאנו ממצרים. עכשיו אני אסביר לכם למה אני מתכוון. מי מכיר את הפירמידה הזאת? פירמידת האבדון הזאת, שאנחנו נתקלים בה כל הזמן כשאנחנו מפתחים את ה-HTML שאנחנו כותבים, הרבה פעמים גם את הג'אבסקריפט שאנחנו כותבים. זה מרגיש כמו לעבוד ועדיין להיות איש שנמצא במצרים ומפתח כל מיני דברים הזויים כמו הדבר הזה. תודה רבה, כן? כמו הדבר הזה, כן? אנחנו מתחילים לראות דיב ועוד דיב ועוד דיב ועוד דיב ועוד דיב ועוד דיב ועוד דיב, ובסוף הפירמידה מוכנה. לא נמאס לכם כבר לראות פירמידות? כמה מיינטיינבל הפירמידות האלה שאנחנו בונים? זו הייתה התשובה ואני מבין שאתם לא רוצים לענות לי. אבל בסופו של יום, כשאנחנו באים ואנחנו מפתחים, אנחנו רוצים קוד שלא ייראה כמו הפירמידה הזאת שהראיתי לכם עכשיו. אגב, הפירמידה הזאת היא לקוחה מגוגל פלאס, אוקיי? איזה מקום כזה. ואני מעריך שבכל אתר ואתר שאתם תיכנסו אליו, אתם תראו פירמידות, אוקיי? והמטרה שלי היום היא להראות לכם דרך להקטין את הפירמידות האלה ולהגיע לעולם קצת יותר נעים של קומפוננטות. וזה מה שאנחנו עושים היום. אנחנו הולכים לדבר על התקן או הסטנדרטים של Web Components ואיך הם יכולים לעזור לכם היום כבר לבנות את הקומפוננטות בלי כל ה... דיב, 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 ועוד דיב, או דיביץ, כמו שאני אוהב לקרוא לזה. אז למי ששואל את עצמו מי אני, אז כמו ששי אמר, אני גיל פינק, אני יועץ בכיר וגם המנכ״ל של החברה שלי והעובד היחיד של החברה שלי, חברת ספרקסיס. אני MVP של מייקרוסופט בשש השנים האחרונות, MVP זה איזשהו תואר כבוד שמייקרוסופט נותנת. אני co-author של ספר שנקרא Pro Single Page Application Development, אפשר לקנות אותו באמזון. כתבתי 4 קורסים רשמיים של מייקרוסופט שנלמדים בכל מרכזי ההדרכה העולמיים של מייקרוסופט, וכמו ששי הציג, אני ביחד עם אורן רובין ועם שי מארגן את המיטאפ שנקרא GDG רשלץ, אז אם אתם נמצאים בראשון לציון או בחולון, בת ים, תל אביב, הרצליה, והיו לנו גם אנשים שהגיעו מחיפה, אז תבואו להתארח אצלנו, כי אנחנו משתדלים לעשות גם כן ימים כאלה מגניבים, כמו שאתם רואים פה עכשיו. אז מה אנחנו הולכים לדבר? אז דבר ראשון, אני הולך לדבר על הבעיות. ואחת מהבעיות כבר ראינו בהתחלה. אבל יש עוד הרבה בעיות. ועל הבעיות האלה אנחנו ניתן פתרון, שזה בעצם ה-Web Components API. וה-API האלה מכילים 4 סטנדרטים שונים, שאותם אנחנו נזכור היום, שזה templates, imports, Shadowdom ו-Custom Elements. אז בואו נתחיל בבעיות עצמם. אז דיברתי על הדבר הזה שאנחנו עושים, הדיבים האלה, ואנחנו בונים את ה-HTML'ים שלנו עם הרבה דיבים, ולאחרונה הוסיפו לנו ב-HTML5 גם section ו-article ועוד כל מיני דברים נחמדים שעוזרים למרקאפ שלנו לראות קצת יותר ברור מבחינה סמנטית, אבל עדיין הוא נראה כמו פירמידה.
מאוד גדולה, ענפה, והרבה פעמים כדי להתמצא בדבר הזה, אנחנו צריכים לעשות איזשהו דוקטורט בדיב. אוקיי? אז כמו שאמרתי, הפירמידה הזאת תחזור לנו הרבה הרבה, והמטרה שלנו היא להימנע מהפירמידות האלה. אנחנו לא רוצים את זה אצלנו בקוד. דבר שני, אנחנו עובדים HTML, CSS ו-JavaScript, ואנחנו מקווים שזה יעבוד ביחד בצורה מאוד טובה ויפה. הבעיה היא שבדרך כלל אנחנו מקבלים מס, אוקיי? בלגן. ועם כל הכבוד, גם אם אנחנו מנסים לשמור על reusability ועוד כל מיני דברים כאלה, אם אנחנו לא מארגנים את הקוד שלנו כמו שצריך, אז יש לנו CSS שקשור ל-HTML שלנו, שקשור ל-JavaScript לפעמים, או להפך וכל מיני דברים כאלה, אנחנו מגיעים להרבה בלגן. אז אנחנו מגלים מהר מאוד שהוויירינג, החוטים, מפרים לנו בדרך. אז איך אנחנו עושים את ה-separation of concern הזה? אז יש הרבה פריימוורקים גדולים, כמו Angular ו-Backbone ו-Ember וכו, אנחנו לא נדבר עליהם, אבל הם עוזרים לזה, אבל גם יש פתרונות שנקראים components. בעצם לחשוב על העולם שלנו היום כעל קומפוננטות. נמשיך הלאה. מי אי פעם עשה טמפלט ב-JavaScript? תרים את היד, בסדר, זה בסדר להרים את הידיים היום. אוקיי, אז איך עושים טמפלט? אז דרך אחת מאוד מקורית זה לשים HTML שהוא ב-hidden, display none או whatever, ולעשות לו show. אוקיי, לא כיף במיוחד. דרך שנייה, יש לי script tag, שאני משתמש איתו, נותן לו איזשהו טייפ, נקרא לו טקסט, טמפלט או whatever, אם אתם השתמשתם ב-JS render או במוסטש או בכל הספריות האלה, אז אתם כבר מכירים את הדבר הזה. הריבונו של עולם, למה? למה אני צריך להשתמש בכל מיני אמצעים כאלה עקומים בשביל לייצר טמפלטים? עוד משהו, בנדלינג. ניסיתם אי פעם להרכיב קומפוננטה? מה אתם צריכים לעשות בשביל להרכיב קומפוננטה? להוסיף את הסקריפט טאג של הקומפוננטה ואת ה-HTML שלה, ואם יש צורך אז גם CSS טאגס וכן הלאה והלאה. וזה לא כיף, כי אני רוצה לעשות בנדל, ממש לקרוך קומפוננטה כאיזה מקשה אחת. איך אני אעשה את זה? אולי אני אעשה את זה בצד הסרבר? לא רוצה את זה בצד הסרבר. כמו שעומר היה אומר, דו. אז פה באמת נכנס לי העולם הזה של Web Components. מה זה Web Components? אז W3C, ה-World Wide Web Conservatorium, התקינה בעצם, זיהו דרך הרבה הרבה חברות שמשתתפות בגוף התקינה הזה, כמו מייקרוסופט וגוגל ומוזילה וכן הלאה והלאה, שיש צרכים או סטנדרטים שאנחנו רוצים לעשות כדי לייצר קומפוננטות בפועל. אנחנו עושים את זה הלכה למעשה, אנחנו כותבים קומפוננטות, אבל יש לנו קושי לעשות את זה בכלים של היום. אז הם עמדו ואמרו, בואו נחשוב איך אנחנו בונים את זה כמו שצריך. והם אשכרה ישבו, כן, גוגל ביחד עם מייקרוסופט, ביחד עם מוזילה, ביחד עם אפל, ביחד עם עוד הרבה הרבה חברות גדולות, והם, עד שיצא השן לבן, שזה הרבה סטנדרטים חדשים שעליהם אנחנו נדבר, שהם מאפשרים לכם קוד ריוז, מאפשרים לכם לבצע אינקפסולציה בתוך הקוד שלכם, separation of concerns, composition, ועוד ועוד ועוד, וזה דברים שהם בדרך כלל נאמרים לכם כן, זה best practice, אבל עד עכשיו לא היה לנו את זה. היינו צריכים לייצר את הפרמורק שלנו שיבנה את הדברים האלה עבור עצמנו. אז מה יש לנו בסטנדרטים האלה של Web Components? אז דבר ראשון, templates, כממש first class citizen, יש לי אלמנט חדש שנקרא template, בתוך אדום. יש לי אפשרות לעשות imports, כלומר לייצר לי ממש טעינה של HTML עם CSS ו-JavaScript בצורה דקלרטיבית, ואנחנו נראה את זה בהמשך. Shadowdon, יכולת לייצר אנקפסולציה של תוכן בתוך איזשהו אלמנט נסתר ולהסתיר לכם את הפירמידות הנחמדות שאנחנו עושים, ובסוף בסוף מה שנקרא wrap-up של הכל, ה-custom elements. בעצם custom elements מאפשר לכם לייצר את האלמנטים של עצמכם. למי שזה נשמע קצת מוכר, מי עבד עם AngularJS או עובד עם AngularJS? אתם יודעים מה זה Directives, נכון? אז Directives זה אותו קונספט של Custom Elements, ובסופו של דבר כשאתם תראו את הדוגמה הסופית שלי היום, אז יראה לכם די קרוב או מוכר, כי זה מאוד דומה למה שAngular עושים עם Directives. אז בואו נתחיל. Templates.
בעצם הסטנדרט הראשון והפשוט ביותר, נמאס לכם לעשות show והייד לאלמנטים או לכתוב script tags, כל מיני דברים כאלה בשביל לייצר טמפלטים? בבקשה, יש לכם אלמנט חדש, דום אלמנט שנקרא טמפלט. כל מה שאני צריך לעשות זה להגדיר אותו. לתת לו ID אם אני רוצה או כל מיני דברים אחרים. ומה שטוב בטמפלט הזה זה שעד שבעצם אני לא משתמש בו עם JavaScript, שום דבר לא מרונדר. אז אם הטמפלט הזה מכיל למשל תמונות או כל מיני דברים כאלה, הריסורסים האלה לא ניתנים לי לתוך הזיכרון עד לרגע שבו אני באמת אומר אני צריך לטעון אותם לזיכרון. וזה טוב לי, למה? כי אני לא רוצה לעשות טעינה של דברים, כל מיני זבל שאני מוסיף לאלמנטים שלי תוך כדי עבודה. מה עוד? אני יכול כמובן לשים שם HTML, אני יכול לשים שם CSS, אני יכול לשים שם JavaScript. אבל אחד הבעיות הגדולות של טמפלט זה שהוא לא data bindable, כלומר אין בו data binding. זאת אומרת, הוא רק one way binding לצורך העניין, אם אנחנו רוצים לעבוד איתו. אז את זה אחר כך בהמשך, אנחנו, אורי ידבר על פולימר, ופולימר יכול לעזור לכם עם הדברים האלה. נמשיך. כדי לעבוד עם טמפלט, כמו שאמרתי, אני צריך קצת JavaScript magic. איך אני עושה את זה? בעצם אני משתמש ב... קונטנט שלו, אני יכול למשל לעשות סלקשן עם איזה שהוא query selector ואז לקבל את הטמפלט ואז להגיד לו נקודה קונטנט ואז כל התוכן של הטמפלט בעצם אני יכול לשפוך אותו. אבל זה לא מספיק לי, אני יכול, ברגע שאני עושה את זה אני צריך להגיד import לנוד שלי ובעצם אחרי שיש לי איזשהו קלון כזה אני יכול לצרף אותו לדום ורק אז יהיה לי טעינה של כל הריסורסים, הרצה של JavaScript וכן הלאה והלאה. אז בואו נראה את זה בדוגמה. אז הנה אנחנו בוובסטורם, ששי הולך להגריל לכם, אז למי שלא עשה js.il-apply, לא, win, אז תעשו. אחד ה-ID'ים הטובים ביותר שיש היום בשוק ל-web development, ובתוך הדבר הזה יש לי ככה, יש לי פה טמפלט, ובתוך הטמפלט הזה יש לי גם סקריפט כלשהו, שמה שהולך לעשות זה, לשים לאלמנט בתוך הדבר הזה, בתוך הטמפלט, איזשהו inner text. ועוד משהו שמופיע לי פה ואני חייב להדגיש אותו, webcomponents.js. למי שלא יודע, webcomponents, ואנחנו נדבר על תמיכה בסוף, לא נתמכים על ידי כל הדפדפנים. אז יש פוליפיל שאתם יכולים להוריד מאתר שנקרא webcomponents.org, נקרא webcomponents.js שמאפשר לכם בעצם לגשר על הפערים. הפוליפיל הזה בעצם מאפשר לכם לעבוד עם webcomponents בתוך דפדפנים שפחות תומכים בזה. כמובן שלמי שלא יודע זה יתמך מ-IE9 ומעלה. אוקיי? אז זה IE9 הוא האינטרנט אקספלורר הראשון שתומך או שה-webcomponents הזה או ה-JavaScript הזה כפוליפיל יעזור לכם. אבל לצורך העניין, מה שאני רוצה לעשות כרגע זה בעצם להריץ איזשהו סקריפט. מה הסקריפט הזה יעשה? הסקריפט הזה הולך לעשות דבר, את הדבר הבא. אני הולך לבקש את הטמפלט שלי בצורה הכי פשוטה, query selector לפי ID, יכולתי גם לעשות get element by ID, whatever, ואז להוציא את הטמפלט נקודה content ולעשות לו import לנוד שהוא הקלון שלי. ברגע שעשיתי את האימפורט הזה, בעצם יצרתי את החיבור של הטמפלט ואז אני יכול פשוט לקחת את הטמפלט ולדחוף אותו לאיזשהו אלמנט שאני רוצה לעשות לו bind, או לדחוף אותו לאלמנט. במקרה הזה, יש לי אלמנט שנקרא shell, ואני הולך לעשות append child לקלון שכתבתי. ואם אני מריץ את הדבר הזה, שהוא לדעתי קוד מאוד פשוט, אבל הוא מאוד רפטטיבי, וכאן באמת נכנס framework כמו פולימר ויכול לעזור לכם, אז אני מקבל את צ'אק נוריס. צ'אק נוריס יחזור בהמשך. הוא תמיד שם. הוא בועט ממש גבוה. אז זה טמפלט ממש על קצה המזלג, אבל no more script tags עם type שווה text dash template או whatever מה שאתם עושיתם, להסתיר אלמנט, להוסיף אלמנט, דברים כאלה. הדבר השני, imports. imports זה בעצם לינק חדש. בתוך הלינק טאג הזה, בתוך לינק טאג שאנחנו משתמשים למשל עם rel שווה style sheet, אני יכול להגיד rel שווה import. והדבר הזה יאפשר לי בעצם לטעון ממש דוקומנט שלם של HTML.
לא עוד JavaScript עם Ajax בשביל לעשות את הטעינות האלה. אתם טוענים את ה-HTML בעזרת בעצם לינק כזה, ואתם בטח תשאלו את עצמכם, אוקיי, אז מה זה עוזר לי? אז אני טוען HTML. אז הדבר המגניב באימפורט זה שמה שאתם טוענים בעצם מאפשר לכם לטעון בבנדלינג. זה אומר שהכל נטען בחטיבה אחת לתוך הזיכרון, ומה שאתם תקבלו בעצם זה ממש את התחושה שטענתם גם JavaScript, גם HTML, גם CSS, אם הם נמצאים בתוך האימפורט שלכם, ישר במכה אחת. אז תחשבו על זה. אני רוצה עכשיו לטעון את Bootstrap, אוקיי? אני מייצר דף HTML שעושה לינק לבוטסטראפ, CSS, JavaScript, whatever, ואז אני עושה אימפורט לדף הזה. וזהו. ואני לא רואה את בוטסטראפ עם כל הסקריפט טאגס בתוך הדף HTML שלי בכל מקום. איך אני עובד עם זה? אז דבר ראשון, ברגע שאני עושה אימפורט, אז אדום נטען, אבל הוא לא נטען לתוך אדום, אדום של האימפורט עצמו. אני צריך לחבר אותו לאדום אם אני רוצה. אז אני יכול להוציא ממש את הדאטה או את אדום אלמנט שנטען לי דרך הדוט אימפורט, דרך הפרופרטי שנקרא אימפורט של הלינק. אוקיי? ברגע שעשיתי נקודה אימפורט בעצם, אמרתי אני רוצה את הקונטנט שטענת לי, את אדום שטענת לי. ברגע שעשיתי את זה, אני יכול להמשיך ולהשתמש בזה. אז בואו נראה איך זה נראה מבחינת קוד. אז בבקשה. אגב, תרגישו חופשי לשאול שאלות אם משהו לא מובן, אוקיי? אז יש לי פה אימפורט שהולך לטעון את myTemplate.html. אתם זוכרים את הטמפלט מהדוגמה הראשונה? זרקתי אותו מהדף שלי כרגע, ואני הולך ואני שם את הטמפלט הזה בכלל בדף אחר. הנה הוא, myTemplate עם צ'אק נוריס. עכשיו, יש לי פה סקריפט, שמה שאני הולך לעשות איתו, זה את הדבר הבא. תעשה לי בבקשה אימפורט, של בעצם ה-My Template, תיקח את הדום שקיבלת, שזה מה שיש לי פה באימפורט קונטנט, תחפש את הטמפלט בתוכו, תעשה לו אימפורט נוד לקונטנט של הטמפלט, ותחבר אותו לתוך הדום שלי. אוקיי? אז אנחנו לוקחים את ה-knowledge של טמפלט, ואנחנו מחברים טמפלט עם אימפורט. ומה שיוצא לנו בסוף זה, באופן מפתיע, צ'אק נוריס. ולכן הוא בועט גבוה. כן. זה API של אלמנט, מבקשים ממני לחזור על השאלה, התוצאה של האימפורט זה בעצם, האימפורט עצמו זה טאג דומי של לינק, אוקיי? מה שיקרה בפועל הוא יעשה את האימפורט אבל הוא ישים אותו in memory. כדי לגשת לאימפורט עצמו אני צריך ללכת לפרופרטי של הלינק הזה הספציפי, אני צריך לדעת את הלינק הזה, ואז אני מקבל בעצם את היכולת להפעיל עליו כל מיני מניפולציות או דברים, או להשתמש בו הלכה למעשה. אבל מה שאתה מקבל מנקודה אימפורט זה אלמנט? זה דום, זה document fragment. דומים. אז זה היה אימפורט על קצה המזלג. Shadow DOM. כן, אני אוהב את ה-Shadow DOM, זה עוזר מאוד. חברים, זה אחד הסודות הכמוסים בדפדפנים שאנחנו לא הכרנו עד לאחרונה. מי שלא יודע, Shadow DOM זה הדרך של הדפדפנים לעשות לכם אחסון או אינקפסולציה של איזשהו אלמנט כלשהו או איזושהי קומפוננטה. מה אני מתכוון? אם הלכתם וראיתם את הווידאו טאג של HTML5 והשתמשתם בו, בעצם אתם מקבלים פקדים של קונטרולים שאתם יכולים להפעיל את הווידאו, להריץ אותו, כל מיני דברים כאלה. שאלתם את עצמכם איך הם עושים את זה? אז מה שהם עושים בעצם מסתירים הרבה דום בתוך חטיבה אחת, וזה בעצם עושה שימוש במשהו שכבר קיים בהרבה שנים בתוך הדפדפנים שנקרא Shadow DOM. מה שה-HTML5 Web Component Standard עושה, הוא מחצין לכם את היכולת להשתמש בדבר הזה. אז מה שזה מאפשר לי לעשות זה בעצם אינקפסולציה של חטיבה מלאה של HTML, כאשר לקוד מבחוץ
אני לא רואה את הדבר הזה, אלא אם כן אני משתמש באיזה שהם אמצעים. למשל, אם יש לי CSS כלשהו, הוא לא משפיע פנימה, וזה חשוב מאוד כי זה מאפשר לי עם קפסולציה ולסגור או לחתום קומפוננטה בצורה מאוד מאוד פשוטה או ברורה, ולייצר boundary בין הקומפוננטה שלי, בעצם מחסום בין הקומפוננטה לבין הדף עצמו. כן. זאת אומרת שאם יש TD בפנים ו-CSS על TD בחוץ, הוא לא ישפיע? נכון, אני אחזור על השאלה. אני חוזר על השאלה, אם יש לי TD בפנים ו-CSS בחוץ, אז ה-CSS בחוץ לא ישפיע על ה-TD בפנים. לא משנה כמה וייד. לא משנה כמה וייד ופתוח, וזה המטרה בעצם, לייצר אנקפסולציה ולחתום את הדבר הזה. אוקיי? זה נראה לי דווקא לא ממש משרת אותי, אני רוצה אפשר לעשות איזה סטיילינג. אז תעשה את הסטיילינג בפנים. אבל אם זה קומפוננטה של... אוקיי, אז ההערה פה הייתה לטובת הוידאו, שזה ימנע ממני לעשות את הסטיילינג על האלמנט הזה. אבל כל הרעיון בוויב קומפוננט שאני יכול לכתוב קומפוננטה למישהו אחר. כל הרעיון בוויב קומפוננט זה שאני יכול לכתוב קומפוננטה למישהו אחר, אני פשוט חוזר על זה בשביל ההקלטה. כן, אני כותב משהו למישהו אחר, אבל אני יכול לייצר מצב שבו אני כן משפיע על הקומפוננטה, ואנחנו לא נדבר על זה, איך לייצר את ה-CSS או את הנקודות endpoint שכן ישפיע פנימה. אוקיי? באופן כללי המטרה היא שמה שבפנים לא משפיע לחוצה, ומה שבחוץ לא אמור להשפיע פנימה. אוקיי? זה המטרה. אפשר לעשות מניפולציות ולעשות דברים מעבר לזה. כמובן, נמשיך עם הראפ-אפ לאורי. גם פולימר יכול לעזור לכם עם זה. אוקיי? אז דבר ראשון, כדי להבין איך אנחנו משתמשים בשאדו דום, או יותר נכון, כדי לראות איך הדפדפנים מאפשרים לכם לראות שאדו דום, אז אתם חייבים להבין שבפועל הם לא מאפשרים לכם בכלל לראות את זה. אז אתם יכולים ללכת לדפדפן ולהגדרות שלו, ושימו לב שיש לי פה את הדבר הזה, כבר סימנתי מבעוד מועד, Show User Agent Shadow DOM. אוקיי? בפועל זה תמיד disabled. אז תעשו לכם, אם אתם הולכים לפתח עם Shadow DOM, פשוט תעשו את הצ'ק-אין, את הצ'ק הזה, ואתם יכולים לרוץ ולראות את ה-Shadow DOM בפועל, איך הוא נראה תוך כדי ריצה. עכשיו, מה זה נותן לי, או איך אני עובד עם זה? אז יש לנו פונקציה חדשה שנקראת Create Shadow Root, שמאפשרת לי בעצם להגדיר מה הרוט של ה-Shadow DOM, ואז לקרוך או להכניס פנימה את מה שאני רוצה להחביא מהמשתמשים שלי. אז בואו נראה דמו. אז הנה אנחנו עם ה-HTML שלנו, ושוב יש לנו פה import עם my template, ופה קריאה לסקריפטס. מה שיש לי בתוך הטמפלט, זה את הטמפלט שראינו קודם לכן. מה שהשתנה מהדמו הקודם, או מהדוגמה הקודמת, זה בעצם הסקריפט פה. מה שאני עושה, אני לוקח את האלמנט, אני עושה לו import, אני עושה selection, אני מקבל את הקלון של הטמפלט, ואז אני מייצר shadow root מסביב ל-host שעומד להיות הדיב שיש לו ID של shell, ואני מחבר לו את הקלון שיצרתי לטמפלט. איך זה נראה בפועל? אז זה נראה כמו צ'אק נוריס, אבל מה שיפה פה זה שאם אני... אוקיי? זה לא ממני. ריינג'ר ווקר. אז הנה הדיב, ושימו לב שיש פה אלמנט או משהו חדש שלא ראינו עד עכשיו. Dash Shadow Root, והנה מה שנכנס לי בתוך ה-Shadow DOM, אוקיי? בפועל, אם אני עכשיו ילך לפה לדבר הזה ואני יוריד את Show User Agent Shadow DOM, אני לא אוכל לראות את זה. יאללה, תרגיש חופשי. איך אתה בכלל מעז לדבר איתנו על דבר כזה? נעשה F5, אוקיי? אוקיי, זה לא עבד, אני צריך והתשובה ללמה זה לא עבד, אני צריך לסגור את הדפדפן בשביל שזה ישפיע. אוקיי? אז אני לא רוצה לסגור את הדפדפן, אבל תאמינו לי שזה עובד. כן. שאלה. יש פוליפיל ליכולת של השאדו דום לבראוזרים משנים יותר? כן, וווב, השאלה הייתה אם יש פוליפיל לשאדו דום, אז התשובה היא כן. webcomponent.js
אמור להיות גם פוליפיל לשאדו דום. עובד גם בספארי? מה זה? עובד גם בספארי? וגם בספארי, כן. נמשיך, והדבר האחרון, עגולת הכותרת, Custom Elements, הסטנדרט האחרון בתוך הרשימה של הסטנדרטים. בעצם מאפשר לכם לייצר את האלמנטי HTML שלכם. איך אתם עושים את זה? בעצם אתם יורשים מתוך HTML Element, או שאתם דורסים או יורשים אלמנטים שכבר קיימים ומרחיבים אותם עם דברים שלכם. אז הדרכים לעשות את זה הם אחד מהשניים. או לעשות רג'יסטר לאלמנט חדש, נניח my-element, אוקיי? וחשוב להדגיש שבלי הדש הזה זה לא יעבוד, אוקיי? בסטנדרט ממש מגדירים שאתם חייבים לשים דש. אז ng-whatever, או my-element, וכן הלאה והלאה, חובה. חוץ מזה, יש לי את הדרך בעצם להרחיב אלמנטים קיימים. לדוגמה, אם אני מסתכל פה על הדוגמה שלמטה, יש לי HTML input element, ואני יכול פשוט לייצר אותו כפרוטוטייפ לאלמנט שאני הולך בעצם לרשום לדום שלי, ואז אני יכול להרחיב את האלמנטים האלה. אז שני דברים, או שאני מייצר משהו משלי, או שאני מרחיב משהו קיים. מעבר לזה, אם אני אחר כך הרחבתי ועשיתי את הרג'יסטר אלמנט, אז אני יכול להשתמש בזה כאלמנט בתוך הדום שלי. מי אמר Angular Directives ולא קיבל? זה נראה כמו זה? It looks like a duck, it's quack like a duck, it's a duck. אוקיי? Angular, אני לא יודע אם בדירקטיב בגרסת 2.0 הם פשוט יעשו שימוש בקסטום אלמנטס, כן או לא, אבל אולי אורי יספר לנו אחר כך. בפועל, או, האופציה השנייה, או לשים את האלמנט ה-HTML-י, או לייצר אלמנט חדש בערך create element באופן הרגיל שאנחנו רגילים לייצר אלמנטים on the fly. ולמי ששאל את עצמו, אוקיי, איך אני יכול להרחיב? אז התשובה היא, יש אלמנט, איבנטים של lifetime בתוך ה-custom elements. למשל, כשהאלמנט נוצר, אז יש לי created callback. למשל, אם attribute השתנה באלמנט, אז יהיה לי callback על האטריביוט שהשתנה וכן הלאה והלאה, וזה יעזור לכם לחשוב, אוקיי, אני יכול להתחיל לחשוב איך אני עושה data binding, two-way data binding עם הדבר הזה. אוקיי, זה לא בבילטין, אבל אנחנו נצטרך לעבוד טיפה. איך זה נראה בפועל? וזו הדוגמה האחרונה, והיא לוקחת את כל הדברים שראינו קודם לכן, ופשוט מכסה הכל, הכל, הכל. אז יש לי פה את האינדקס שעושה אימפורט ל-tmpl.html, ויש לי פה משהו שנקרא tmember, ואתם יכולים לראות שיש עליו data star properties, כמו data-alt, data name, data title, data source וכן הלאה והלאה, שזה בעצם הדרך שלי כאילו לקבוע את הפרופרטיז לאלמנט שאני יצרתי. וברגע שאני עושה את האימפורט, אתם יכולים לראות שיש פה המון דברים. למשל, יש לי פה את הטמפלט שלי שמכיל טאג של סטייל, שמכיל את כל הסטייל שאני הולך לעשות על האלמנט. מעבר לטאג של הסטייל, הנה בעצם כל הקונטנט שאני הולך לשים בפנים. אוקיי? אז יש לי טמפלט. ברגע שבעצם הסקריפט הזה נטען לזיכרון, אני מוציא את ה-owner document, אוקיי? שזה הדוקומנט שלי, ואני יכול לקבל את הטמפלט מתוך הדבר הזה, אוקיי? שזה המצב שבו אני מקבל מתוך הדום שנטען פה את הטמפלט שנקרא tmember tmpl, ואני מייצר לי אלמנט חדש שהולך לרשת מ-HTML אלמנט. האלמנט הזה הולך לעשות את הדברים הבאים. ברגע שהוא נוצר, ברגע שמישהו מחבר אותו לדום, אני הולך לייצר shadow root כדי לעשות לו אינקפסולציה. אני הולך לחבר את הטמפלט ל-shadow root הזה. אני הולך לקחת את הדאטה שאני מקבל מבחוץ, כמו למשל data-source, data-alt וכן הלאה והלאה דרך this.getattribute, אוקיי? החוצה ולעשות set, למשל, לאימיג' שיש לי בפנים, אני יכול להגדיר את ה-name שלי לאיזשהו אלמנט אחר, שוב דרך get-attribute וכן הלאה והלאה, ובסוף בסוף אני עושה
register. אני רושם את האלמנט שנקרא team-member, שיורש מפרוטוטייפ שנקרא team-member prototype, שזה מה שהגדרתי קודם לכן. נשמע הרבה עבודה, אבל בפועל זה לא כל כך מורכב, אוקיי? ואם אני מריץ את זה, אז שי תכין את Lone Ranger. טאדאם! יש לי custom element, אוקיי? שנראה ככה. ואם תק... זהו? כן, זהו. ואם אתם תפנו לאתר של החברה שלי, אז אתם תראו את האלמנטים האלה. אמנם לא עם custom element, אוקיי? אבל אני, על בסיס הדוגמה הזאת, הולך לעשות ריפקטור שם ולהתחיל להשתמש בזה, ולקוות שיוזרים ייכנסו עם כרום כדי שזה יעבוד. אוקיי, אז זה custom elements. אבל, כמו שאמרתי, support. אז זה עדיין working drafts, זה עדיין לא בעצם תקינה שממליצים ב-W3C להשתמש בה בפועל. למי שרוצה לראות ב-Can I use, יש ממש אחד לאחד איפה כל דבר נתמך, למשל HTML template. אל תסתכלו על הצד שאצלי הוא השמאל ואצלכם זה הימין. אוקיי, custom elements, imports, לא כולם נתמכים בכל הדפדפנים, אוקיי? אז אם אתם רוצים לעשות תמיכה polyfill, כמו webcomponent.js וכן הלאה והלאה, ואם אתם רוצים לעבוד עם זה כבר היום ולקבל את התמיכה מלמטה, אז יש לנו polyfillים ש... או יותר נכון ספריות שמשתמשות בנולדג' הזה ועושות ramp-up או נותנות לכם את הכוח להשתמש ולייצר את הקומפוננטת שלכם. אחת מהם היא פולימר שאורי הולך לדבר עליה, אני עושה לך הרבה ramp-up, כן? השנייה נקראת X-Tag מבית מוזילה, למי שלא יודע אגב פולימר מבית גוגל. יש עוד אחת שנקראת בוסוניק, שאישית לא יצא לי לעבוד איתה, אז אני לא שמתי אותה בתור מיין פוליפיל, ואורי אמר לי היום, יש הרבה אנשים שמשתמשים בזה, אז תרשמו לעצמכם, זה לא מופיע בשקפים, בוסוניק. והם יעזרו לכם בעצם להתחיל כבר היום להשתמש בנולדג' הזה, בלי לדעת את כל התוכן שהעברתי בהרצאה. אוקיי, אבל כדאי להכיר את הביץ והבייץ. אז אם יש שאלות, שוט. כן, שאלה ראשונה. אם אנחנו כבר משתמשים באנגולר, אתה רואה סיבה להשתמש בדבר הזה בכל זאת, או שהדירקטיבים מספיקים? אז השאלה הייתה אם אני משתמש באנגולר, אם אני רוצה, אם יש סיבה להשתמש בדבר הזה. אז התשובה היא, תמיד יש סיבה, אוקיי? תכלס, אני לא אגיד לך, לך תשתמש עם Web Components, כי אנגולר כבר נותן לי את התמיכה, אבל התמיכה היא יותר ל-API של ה-Custom Elements, ולא למשל לאימפורטים ובנדלינג וכל מיני דברים בסגנון הזה. או לעשות אנקפסולציה דרך Shadow DOM. את זה אנגולר לא עושה לי, אוקיי? אז ל-Custom Element, כן. לכל השאר לא, ולכן החשיבה שלי, אם אני יכול להשתמש בזה היום, אם כדאי, אז התשובה היא כן. שאלה נוספת. כן. אפשר לייצר API כדי להעביר אובייקטים חוץ הפנימה, או שהכל דרך דאטה אטריביוטס וסטרינגים? שאלה טובה. השאלה הייתה אם אפשר לייצר מצב שבו אני מעביר אובייקטים פנימה החוצה, כמו שבמשל בדיירקטיב אני יכול לעשות בינד ל... פונקשן או דברים בסגנון הזה, או אלמנטים אחרים. אז התשובה היא, למיטב ידיעתי, כן, אוקיי? אבל עוד לא ניסיתי לעשות דברים כאלה. שאלה נוספת ואחרונה, ואז אנחנו נסכם. כן. Custom Element, זה אומר ש-W3C Validation הלך לעבדון? השאלה הייתה, הרעיון של Custom Elements, אם זה אומר ש-W3C Validation הלך לעבדון, התשובה היא לא. אני עדיין משתמש בוולידציות כאלה ואחרות שהם נותנים לי. אני יכול להשתמש בתוך, למשל, אלמנט, בתוך הקאסטום אלמנט, ולעשות הרחבה מעל זה או דברים מסגנון הזה. אבל התשובה היא, בהחלט לא. אני עדיין יהיו וולידציות. שאלה אחרונה ונסיים. מה עם הפרפורמנס? אז השאלה הייתה, מה עם הפרפורמנס? אז הדברים האלה אמורים להתאמך נייטיב על ידי הדפדפן, ולכן הפרפורמנס אמור להיות ממש אופטימייזד. אוקיי? למשל, דירקטיב של אנגולר ירוץ טיפה פחות מהיר מאשר קאסטום אלמנט. לפחות בחשיבה. מי שירצה יכול לבוא אליי בסוף ההרצאה, לשאול שאלות, אני פה זמין. אז בואו נסכם קצת. אז ראיתם, הצגתי לכם את פירמידת האבדון, כיף,
אנחנו בני ישראל, אני מקווה שיצאנו עכשיו כבר ממצרים, ואנחנו לא בונים יותר פירמידות, על ידי בנייה של קומפוננטות. עכשיו, התקנים האלה בעצם עוזרים לי מאוד, א', להעשיר את הכוח שלי כמפתח, ולהתחיל לבנות ולחשוב על פיתוחים של קומפוננטות, ולא על דיב, דיב ודיב, וכן הלאה והלאה. הרבה מהספריות שאתם מכירים היום, מי משתמש ב-Can Do UI למשל? אל תתביישו, תרימו את היד אם אתם משתמשים. אוקיי? או כל מיני ספריות אחרות של Infogestics ו-Component One וכן הלאה והלאה. אם קיללתי אתכם, זה בסדר. אני מתנצל. אז כל הספריות האלה מתחילות לעשות ממש ריפקטור לכיוון של Custom Elements. וזה משהו שהוא הולך להיות הדבר הבא בפיתוח וובי, בפיתוח פרונט-אנד. כמו שאני הזכרתי, זה עדיין working draft, אז תשתמשו בפוליפילים כדי להתחיל לעבוד עם זה היום, ותתחילו לצעוד קדימה. האינטרנט ממשיך לדור קדימה עם המון תקנים חדשים, המון דברים חדשים, תלמדו ותעשו דברים מגניבים ויפים. למי שרוצה, אני אשאיר את השקף לעוד שנייה כדי שתוכלו להוריד את הסליידקס, הוא כבר מופיע מאתמול בערב בסליידשר שלי. גשו ל-webcomponents.org, האתר הזה הוא אחד האתרים הכי טובים שיש ללמוד על Web Components. יש שם חבר'ה כמו אדי אוסמני שנותנים המון המון כוח לקהילה. אתם יכולים לעקוב אחריי בטוויטר, להיכנס לבלוג שלי, מדי פעם אני רושם שם. ועם זה, אני רוצה להודות לכם שבאתם ושמעתם על Web Component, וקחו את האינטרנט עוד צעד אחד קדימה.